Are you ready? Okay. Okay, go board with me. לך לטופ, לך לטופ, אני אהיה בשבילך בבוט. מה? בלעדיך? כן, תלך לטופ לבד. בלעדיך טוב, מה אתה עושה? לא. כן, נו, אז אתה תהיה לבד בטופ. אתה תהיה לבד נגד דריוס נדמה לי. נגד דריוס? כן. כל עוד אתה לא תיתן לו קילים? הנה, עכשיו עוד אחד בא עליי. רנגר, אוי, מסכן. חוסה! אקליפטוס עם אסך בסירה וריח אחותך על הבגדיה סתם לא, ריח הבצרי של גיל אוי, זה בטח ריח נורא טוב, רגע, אני צריך לחשוב על המשפט, תהיה בשקט כשאימא באה אינה מכוערת, כה נורא קנתה בשבילי כוחותה כי דש שמתחבר לדש נשבחה יש פרסומת אחת שאומרים דף אחרי שמתחבר לדף זה נשמע כמו דש שמתחבר לדש כן. לא רשום דאבל. כן, כי זה לא יודע למה. Come versus me, noob eye. אמרתי זה חזק? חזק אמרתי, חזק מה, הוא ממש כמו גיל? כזה אני...
עכשיו אם הוא יכול לעזור לי, היינו כבר הורגים אותו. באתי לו חצי חיים, ותאמינו שזה בכלל לא עוזר לי. הוא אומר ששלום זה השקר הכי טוב. אייטרוקס. אני הולך לעשות טריפל בבד. מיז.
שמתי 3 פטריות בקורן. עשיתי טעות. לא, עשיתי טעות, נרצתי את טאוור והם הרגו אותי בפוקס, הם הרגו אותי. וואי, נו, למה אתה לא עוזר? אין לי פיקר הזה כל כך סתם, אבל יכולנו להרוג את דריוס? הוא סתם עמד. כמה חיים יש לו, אני לא רואה. אבל מיניון יכול להרוג אותי, זה הבעיה. טוב, אני עושה בי. לא, אבל אין בי ביגר הזה. תסתכל כמה. איימר דינגר. מי חייב להרוג? אם לא, אני הורג אותו. זה אפס, לא. לא, מה דיינה בא אלינו? אנחנו לא צריכים עזרה. אל בא תיזהר, הם באים אליך נראה לי. לא, הנה אחד מהם. אה, הם פה, הם פה. אני צריך עזרה. טעות שלי. אחד מהם עושה אותי. לא, הוא הולך לבית. נתתי לה סכימת בטתי, זה היה מצחיק. אני בא לעזור. בום, מת. סתם לא. אתה יכול להרוג אותה, אתה יכול להרוג אותה. אם בא... אתה יכול! היא אחד, היא אחד וארבע ואתה פי שתיים יותר חזק ממנה. תקשיב, אתה עם טימון, נכון? כמה כסף יש לך? עכשיו, כרגע. 3,000. תחזור לבסיס. רגע, שנייה. חכה, זה תחסוך עוד טיפה עד ל-3,200, טוב? כמה כסף יש לך? עוד כמה אתה צריך בשביל 3,200? לך אחורה, לך אחורה, לך אחורה. אני צריך לעשות פה. אני אבוא אליך עוד שנייה. השם יבואו אליי כולם. תמות, תמות. יפה, אני בא. טעות שני. אבל אתם הורגים אותו. הנה, יש לי 3,200. לא עכשיו, תקנה את הלודנס אקו. לודנס אקו? קנית? לודנס... לודנס אקו. אוקיי,
נתתי לה. וואי, אני כבר 10-1. יופי. כן. וזה הביא לי עוד משהו, נראה לי. כן, משום מה, אני לא מבין למה. כנראה בטעות. מה זה מביא? זה גורם לך להיות מאוד חזק. יותר חזק ממך? לא. אתה לא יכול להיות יותר חזק ממני. יכול? לא, לא כרגע. אני בא למיד. אני שם פטריות. לא, אין לי זמן לשים. אני יכול סולו. מה? אני רוצה את זה. הרגת אותה. לא ברצינות. היי, יפה. לפחות אתה לקחת. היה לך היל? לא. לא, לא. אין לך עכשיו. אתה... חיים, כאילו. לא. לא היה לי. כן, אני יודע שלא היה לך. אני 12-2. נתתי לקטרינה הרבה. 6 קילים. נתתי לה 6 קילים, יותר מדי. כבר צריך להתחיל להרוג בעצמי. אני נתתי להם בבייגר קיל, אחד. כמה הוא עושה קילים? אחד. מי? להמרדינגר? 2. אז אחד הוא לקחת בסדר, הם כבר הרגו אותו. מה? איזה פקסיון? לא. יש עוד אחד מאחורי לא הייתי. טוב, שווה לי לברוח. כן, מאוד. טוב, לא חשוב. מה אחר את זה? מה את עושה? What the fuck, three? מי אתה? אתה המרדינג? איתי אימו? תקשיב, לך על הבלאד סרסטר, אתה רואה מה יש לאש? לאש, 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 יש, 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 חרב כזאת? כן, אדומה, תקנה אותה. אל תחסוך אליה, תתחיל בלקנות דברים. תתקרב. אז לא לחסוך אליה? יש לי משהו לקנות שאני אוהב. מה? שאני כל הזמן קונה. מה? עולה 2,900, אבל אני לא יכולה להגיד לך את השם כי אני עכשיו באמצע... כשאני מות אני אגיד לך. אני קונה את זה כל הזמן, אבל עם אורגנה. לא, אני יודע מה זה. אל תיקח את זה. עם אורגנה זה טוב, אני לא יודע אם זה טוב. מן. אני אבדוק מה... I gave you kills. Now let me kill. Or I'll KS you. Wow, Ash. הוא כיאס לי עכשיו. הוא כיאס כל הזמן, מה אתה חושב? הוא גם מפריע לי כל הזמן. כן.
היי. אש כזאת עומדת וזורקת. תודה. לא, אתה אמרת שאתה הולך. תבוא לעזור לך? לי לא. לא, נו, לא. מה, אתה חירש? אוקיי, ביי. טוב. כן! כן. קאט, הזונה הזאת מנסה רק לקייס לי. יש לי 8 קייסים. יש לך? לא, כיסו לי 8 פעמים. קטרינה, אני מבאתי לה. אני מביא לה את הכלים. לא, אני מחליטה שעכשיו אני ממשיכה לקייס לך. בת 1,000. די! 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 סטופ איט, ביץ'. סטופ איט. את כל הכלים שיש לה כיסה לי, את כולם. לא, הכל בסדר. אמרתי הכל בסדר. צריך לעזור לאיימנום. לא צריך לעזור לאיימנום. לא צריך לעזור. בוא. אני הולך להרוג אותה. יאללה, בוא. אני חייב... פליז. לט מי. די! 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 כוסים אשלה! כוסים אשלה! כוסים אשלה! Thank you, yes! Report this bitch! די! 10 קייסים! זונה מזדיינת! שברתי את הטלפון. No! You can't ask me... לא! תמותי, תמותי... לא את! אני לא אומר עלייך תמותי אף פעם. זונה בוס. לא אמרתי לאחותי שום דבר. אני מדבר על ראובן. לא, ברצינות. לא, ברצינות. זין של קבוצה, שימותו כולם פה, שימותו כולם. תהרגו אותה, תהרגו אותה כבר. לא כזה קשה, כולה זין של קטרינה. לא רוצה. לא רוצה, אז תסגור את המחשב. טוב, יום. אני לא יכולה לשמוע אותך ככה.
תקנה כלום. מה, יש לי 3,500. תקנה את מה שלאש היה, את החרב האדומה המחורבנת. יש לי 12 ו-6, אני התחלתי עם 12 ו-0, יש לי 12 אסיסטים כי כיסה לי 12 פעמים. כל הכלים שלה זה כיוס שלי, כל פעם מזוין. לא אפס. איך? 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 כמה קילים נתנו לרנגר? שתי מכות שלא הורידו לי 1,000. די, זהו, הפסדנו את המשחק הזה. הפסדנו את המשחק הזה. פשוט הפסדנו. תמות הקטרינה המזדיינת הזאת. שלום מסטרי, תמות בשמחה. למה אני מת? אף אחד לא עוזר לי פה, נו. לא, ולי עזרו. התחלתי ב-12 ו-0. זוכר ראובן, 12 ו-0? כמה אני עכשיו 12 ו-7 עם 12 אסיסטים? יש לי יותר ממך. אני יכול לעשות פה טריפל לבד. אני יכול לעשות פה קיל אחד. לא, את אשר יכול להרוג או את מסטרי. במסטרי הורדתי חצי חיים, אם לא היו איתו עוד אנשים הייתי הורדתי. כן. יש לנו סיכוי להרוס פה טורנט. הם היו 4 לאחד, הרגתי אחד, עוד שנייה 3. וואלה יופי. אני מוריד 130 מהטורנט. הנה, זאת הגיעה. כן, את יכולה. אני
שיתנו ריפורט לקטרינה. אני לא יודעת, גם להם אינטגרם. אני חייב עזרה, הוא דוקטור מוט, הוא מנסה לעזור לך. בולשיט. בולשיט. שיט, ריפורטים. ריפורט מייטים. אה, באמת, היא מניאק מפתיע. לא, באמת, כי אני ממש, אני מופתע מוות, הכי מופתע שיש. אני עושה ריפורט לימים ואני... מה אני בסדר? בואי איתי פשוט. יואו, בוא על הבארון, רוצה? בוא. יאללה. אבל הפיצויות שלי עובדות עליו? לבארון? והיא לא עזרה לי, ראית? אני הייתי, הפאסיב שלי הצילה אותי. לא, אבל הלכתי קצת אחורה כדי לא להרוג אותם. כן. אני לא אצרח עליך. עליך לא. מה אכפת לי? מי יכול נגדי? יש לי את האולט. רק אומר! איזה לקי? עם קטרינה. תעזרו לי. שתמות כבר, למה היא לא מתה? אז אל תעזור לה, תן לה למות, אז זה לא מובן. לא, שמתי את הפטריה שלי ש... Let this bitch die. היא מתה,
מתה? לא. מה היא לא מתה? זה מה שהיא קנתה. ברצינות, ברצינות להשתמש באולט שלה? אני יודע, זה גם אותי יוציא. גיל. הוסיף אותו לשיחה. טוב. יוצאת לי מהחדר. ראובן. לא כלום, חשבתי שעזבת את השיחה. היי גיל. הלו. יכול להיות שאני לא עושה עוד משחק. אתם שומעים אותי? כן, נו כן. איזה דריוס לקי. בואי לתת ריפורט ל... חמישה עשר קילים. בלי לקחה שתיים. וגם לא רציתי לקחת ליואב הרבה כאילו. שזה אומר, היה כמה פעמים שהייתי, ואז הלכתי אחורה, ולא לקחת את זה.
כן, הוא די טוב עם טימטום. הצילו! אתה מת. זה עשו כבר לקחת לי בוסטר. כן, כן, עשה משחק שלי. אני לא מת, יואב. יפה! מה, אני לא רוצה שתמות, מה תאכל? מה? לא, בכלל לא. להפסיד אנחנו לא, אז לא, עומדים לסיים. נכון. לא יודע. אתה לא רוצה לסיים. היי, לא הצליחה לקייס לי. יפה, ראובן. לא קייסתי לך. לא קייסת. לא קייסת. לא אמרתי. מה יש לי את החדשים? מה חדשים? כן. אני הרגתי שניים בשלוש עד אחד. אני, קטרינה ודוקטור מונדו הרגנו, נראה לי טייגרמן. אנשים בפלטיות. לברוח, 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 לברוח. יפה, הרגתי 86. איזה מניאק, איזה מניאק התורן. למה אתם באים? אני בא לעזור לך עם המיניונים. מה? מה אתה מעליב אותי? עם המיניון הגדול, באמת אתה בחצי חיים, בן אדם, מה יש לך? ב-27 באוקטובר היה יום השנה. זאת אומרת שלפני 4 ימים. אנחנו בנובמבר. מחר זה הראשון לדצמבר. יש לך עוד מעט יום הולדת. לפני 3 ימים. יש לך יום הולדת ואתה דפוק? מה תאריך יום הולדת? לא יודע למה אני עכשיו... מה רשום? מה תאריך? מה רשום? אני יודע. מה רשום? קצת? לא, אני יודע. מה רשום שם? 26 באוקטובר, לפני חודש ושלושה ימים. לא, אתה שיחקת עדיין, לא? לא, לא. נכון, אתה שיחקת. שיחקת ממני חודש יותר נראה לי, משהו כזה. לא, אבל לא שיחקתי, זה היה... אימא'לה, אימא'לה לברוח, אני לא... היו פה 5-1, ואני פשוט רצחתי אותם. אני יודע, אני ראיתי את זה, אני יכול להראות, איזה מניאקים. לא, אני עכשיו עוד מעט יכול. אל תתן לה קיל! לא! זה פלוס עוד קיל!
אני יכול להרוג, אני עכשיו יכול לעשות פנטה. כן, 18. אבל במקרה הייתי צריך גם להיות 18. לא, אסור להפסיד. מי מפסיד? קפל את זה. אני קילה, והוא... היי, קייסתי לה. יפה מאוד. לא קייסתי לה בעצם, אני עשיתי את הקיל. עדיין, יפה מאוד. פעם הבאה קייס יותר מהר. טוב, אני עוד מעט עודה ל-18. אני הייתי צריך להיות 24 ויום היה צריך להיות 50. נראה לי שזה גם המשחק האחרון שיהיה בליג אוף לג'נדס בינתיים. דרך אחורה, ראובן, ראובן. נראה לי שזה המשחק האחרון שלכם גם ככה להיום. כן. ראובן, אתה מת. רוץ לפה. יש! היא מתה. אבל הוא קייס לי בן אלף. יש לי 18 קייסים, קייסו לי 18 פעמים. תשתמש בקיו, קיו, קיו. כי הקיו, עם הקיו שלך, המכות שלה לא עובדות עליך. בואי, בואי הכלבה. לא ברצינות. זה לא מתאים לכם בכלל. לא, חייב להתנהגות טובה מאוד. לא נראה לי שהם... לא, לתיכון עצמו. לא יקבלו אותך שה... לך לאש. לא, לך על מאסטר איי, לך לטופ, לך לטופ! אני הולך, וואי, אני עושה אלף במכה! לא! לא! אתם לא יודעים כמה אלוהים משתין פה. זה אפילו לא
פאק. לא ברצינות. בולשיט. אתה מת. קיו, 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 קיו. יופי, הוריד לי 1523 ומאסטר, בגלל מאסטר ראי מתתי. למה? אוף, טוב, אני הולך לבוט. נגד מי אתם? אבל רנגר הזה חזק, ברצינות רנגר חזק. נו, מפגרים, מפגרים. נגד חרה 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ו לוק אלון נו כן, האמת, יכולתי להיות 49 עכשיו. אני יכולתי להיות... אני את התחת. יש לי טעות שוב. תראה, תראה כמה אני חזק. יש לי את הפאסיב שלי. זהו, אני יכול לעשות עכשיו פנטה. קאט מזדיינת. אני שונא אותה. היא כמו אויב, בא לי להרוג אותה, נשבע לך. בדיוק. 18, והיא לא באה לעזור לנו. כן, חייבים... הפסדנו! שתיים עשרה, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, נו! 3, 2, 1 אני הולך אליו, אני הולך אליו, לך מפה. אתה תמות אבל. רנגה, רנגה, רנגה.
כן, בוא, נו, בוא. לך אחורה, לך אחורה. יפה. לא. לך אחורה. תקשיב, בוא, אני חזק, אני עומד שם שעות, בואו, כולם מרביצים עליי, ואני מפציץ להם תאים עם אמא. רק אתה? אנחנו. אם עכשיו נהרלתי מישהו. אנחנו בורחים אבל. שלושה מימתי, מתו. מה? פעם שעברה שאתה נשת את הגבינה והנקניקים זה היה יותר מ-50 שקל לפחות? לא, בכלל לא זוכר. וואו. חנג. אוקיי, אנו. עוד קצת, עוד קצת. תגיד לה שהמבחן בגיאוגרפיה, אני אומר לך, הוא עשה קל, יש שם ידע, ידע, ידע אישי, כללי, שאתה צריך לדעת. מה המדינות שמסביב ישראל? יש שם שאלות true or false. יש שם שאלה, וואי, לא זוכר בדיוק הכל. כן, אה, ואני הרגתי אותו שנייה. מה? אני עוד שנייה הרגתי אותו. עוד שנייה. אני יכול לתת לך. טוב, תמיד. אתה אומר אני. טוב, עכשיו אני קונה משהו. כלבה. אני לא... אני... נכון. כן. אני הצלתי אותך. I saved you. רגע, מי מקשיב ליורם? אם בקיצור הקשבתם לו בשיעור, אז אתה תקבל 100. אני קיבלתי 70, תחזור לי, אין לי ידע כללי בגיאוגרפיה. וגם נראה לי שכחתי בהתחלה מה זה טרו ומה זה פול. לא, ואז תזכרתי, אחרי שאלה אחת. אתה לא יודע, חוץ מכמה ילדים, הציון הכי גבוה אצלנו נראה לי זה 86, לא, היה אחד יותר, לא זוכר. יאללה, פתלה, יאללה, טוב מהר. פתלה הולכת. תסתכל, אני הולך לעשות סולו ברון. לבוא סתם להסתכל. אני אייטרוק, וואי, אני עושה סולו ברון. מישהו בא לה?
כי זה הברון, לך אחורה. תסתכל, תראה אותי, אני כזה, אני עדיין עם החיים המלאים שלי. לא נורא. I am OP. Solo Baron. אני עשיתי סולו דראבון. אני עשיתי סולו בארון ובאו אליי שלושה על אחד והרגתי שלושה. אה, כן, כי אתה קייסת לי אחד. בסדר. בערך, אבל תודה. לך אחורה, לך אחורה. אמא שלך תלך אחורה, זה הזמן שלנו. This is my time to shine. פאק, אני בא אליך, רוץ אליי, רוץ אליי. אני רץ. אתה מת. אני מת. טה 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 טה, כי אני מת. נו ברצינות. פאק. פאק, עוף לי מהפרצוף, קוסמק. יו, כמה אני חזק, ראית? רגע, יואב, מה? תסתכל על דברים שקניתי. גיל, התנתקת? לא, יואב, תסתכל על דברים שקניתי. תחליף משהו? לא, זה בסדר, יש לך דברים טובים. יאללה, אני חוזר. יואו, אבל כמה חזק הייתי!